הסיפור שלי האישי הוא לא חשוב. הוא סיפור קטן, ואם כי הסיפורים הקטנים אולי משפיעים יותר מהסיפורים הגדולים, יש לי משהו יותר חשוב להגיד. לכאורה, אנחנו צריכים להיות די מרוצים ש-70 שנה אחרי שחרור המחנות וסוף המלחמה, השואה קיימת בתודעה שלנו ובועטת חזק. וכל הנבואות השחורות על כך שזה עניין של כמה שנים עד שהעם ישכח, התבדו. והסיבות לחששות היו רבים, היו רבות. ראשית, מי רוצה לזכור דברים כאלה? אנחנו בנויים בצורה כזאת שהאדם מגן על עצמו מפני זיכרונות קשים באמת. זה לא דבר שהוא רוצה לזכור אותו, לחשוב עליו ולהיזכר בו באמצע של דברים הרבה הרבה יותר טובים. ובאמת היו שנים ראשונות שבהם לא דובר בנושא כלל. החשש השני היה שיש אנשים, ולא חסרים עד היום, שרוצים באופן מפורש להוריד את הנושא מסדר היום בטענה שזה לא היה ולא נברא, ומכחישים את קיומה של השואה ואת היקפה ואת כל מה שהתרחש בה. גם הם לא הצליחו. בינתיים לא הצליח. החשש הכי גדול היה שבסדר, האנשים המבוגרים שהיו שם, אולי הילדים שלהם, אולי עוד חצי דור פה לשם, זה בסדר, אבל לאנשים הצעירים, ממש, זה רק שאלה של זמן עד שזה יפסיק לעניין אותם כהוא זה. יש להם חיים, וטוב שכך, חיים משלהם, ולא להם לנבור בעבר השחור. גם זה, כך נראה, בינתיים התבדה. אבל הסכנה הגדולה מכולן היא לא האחת ולא השנייה ולא השלישית. הסכנה הגדולה היא מה קורה לזיכרון עם הזמן. ועל כך אני רוצה טיפה לדבר. יש שני סוגים של זיכרון. יש זיכרון שקוראים לו זיכרון אפיזודי, שזה זיכרון של אנשים שעברו חוויה כלשהי, אפיזודה מן החיים. ויש זיכרון של עובדות, שקוראים אותם, שומעים עליהם ולומדים אותם. זה שני דברים שונים לחלוטין. העיקרון הזה אפיזודי הוא זיכרון עשיר מאוד, כי פרט לסיפור המעשה, יש המון דברים שמשתתפים בו. יש ריחות שמזכירים לנו את אותה החוויה, יש מראות שמזכירים לנו, יש אולי צלילים של שיר שפתאום מחזירים אותנו לאיזושהי חוויה שמאוחסנת במוח שלנו. זיכרון אפיזודי הוא רב גווני וכל החושים כמעט משתתפים בו. אבל גם לזיכרון האפיזודי קורה משהו עם הזמן, ולא רק עם הזמן, אלא קורה לו משהו ככל שנזכרים בו. תחשבו על המקרה הכי פשוט, שעברתם חוויה חיובית, טובה. חזרתם מאיזשהו טיול, ויש לכם סיפור מקסים לספר אותו. ואתם מספרים אותו.
הדרך שבה סיפרתם אותו, או סיפרנו, כי כולנו אותו דבר בעניין הזה, הדרך שסיפרנו את הסיפור, גם היא הופכת לזיכרון. לא רק המעשה עצמו, אלא דרך סיפורו. וזה זיכרון קצת יותר טרי מאשר המעשה עצמו, וקצת יותר מאורגן, כי יש לו התחלה ואמצע וסוף, ואפילו משפטים סדורים, אחרת אי אפשר היה לספר את זה. ולכן כשאנחנו מספרים בפעם השנייה את אותו הסיפור, אנחנו כבר לא מספרים את הסיפור המקורי. אנחנו שולפים מהמוח את הדרך שבה החסנו את הדרך שסיפרנו על זה. וככל שעובר הזמן ואנחנו מספרים את אותו הסיפור עוד ועוד ועוד, קוראים לו השינויים הללו כל הזמן. ראשית הוא נעשה רדוד יותר. הרדידות הזו מתבטאת בכך שיש כמה דברים שהם בעצם מייצגים את הסיפור, יהיה גדול וחשוב ככל שיהיה. אז לגבי הסיפור שאנחנו עוסקים בו היום, יש מעט מאוד דברים שנכנסו לפרטנון של סיפור, של האלמנטים העיקריים של השואה. זה כמה מילים, זה שמות של מחנות, זה תמונות, לא רבות, כמו זאת, עם העבודה משחררת, עם פסי הרכבת, הילד עם המצחייה הגדול, כובע המצחייה שהוא גדול עליו, ויש לו עיניים עצובות, מסתכל דרך חוטי תיל, וערמות הנעליים ששמענו עליהם, וערמות העצמות, וערמות הצעצועים, ועוד כמה, לא הרבה. בדרך לאוניברסיטה, היום בזמן שנסעתי שם, השמיעו את השיר צימוקים ושקדים. לא הופתעתי. תמיד משמיעים את השיר המקסים הזה. זה נקרא רידוד. כשחוויה עצומה מתחילה להצטמצם לכמה נציגים שמייצגים אותה. הדבר שהכי משפיע על מהירות הרידוד זה כמה פעמים חוזרים על כך. אנחנו חוזרים על זה, עד עכשיו חזרנו על זה לפחות פעם בשנה. לפני 3 שנים, כשהחליטו באומות המאוחדות שיש יום שואה בינלאומי, ויש כזה, וחוגגים אותו, חוגגים, זוכרים אותו בעולם כולו, לנו יש עכשיו 2. אחד בינלאומי, שזה ביום אחר, בחודש אחר, ואחד משלנו. אז פעמיים בשנה משמיעים את השירים העצובים, מדברים את אותם הסיפורים העצובים, ומעלים בזיכרון את אותן החוויות הקשות מחדש. עדיין בכל זאת לזיכרון האפיזודי יש יתרון גדול בגלל העושר שלו, אבל הזיכרון האפיזודי של השואה עומד להיעלם מהעולם ממש בקרוב. כאשר כבר לא יישאר אף אחד שיש לו זיכרון אפיזודי של השואה. עניין של שנים ספורות. כל מה שישאר
זה זיכרון של עובדות. או זיכרון אפיזודי מסדר שני שלישי. מישהו שמע, מישהו מספר סיפור וזוכר את הסיפור, אבל הוא לא חווה אותו, והסיפור שהוא שמע הוא כבר סיפור רדוד. אין לו ריחות ואין לו טעמים וגם אין לו צלילים. יש לו רק מילים. הבעיה של מילים, הבעיה של זיכרון של עובדות, זה שהוא מרוחק, הוא לא רווי רגשות. לא בחינם אנחנו משתמשים בביטוי עובדות יבשות. מאחר וכך, מאחר ובמילים אנחנו עוסקים, הזיכרון הזה של עובדות מאוד מאוד תלוי בשפה שמשתמשים בה. אני רוצה ברשותכם להגיד כמה מילים על מה שקרה וקורה לשפה של השואה. ניקח את המילה שואה בעצמה. כאשר היא הגיעה לעולם, הייתה לה משמעות אחת ויחידה. זה היה שמה של השואה שלנו. זה היה שם. משך השנים, השם הפך לשם תואר, לא שם של עניין, אלא תיאור העוצמה של העניין. האדם מספק מספיק הזדמנויות לאסונות קשים, ואם לא האדם אז גם הטבע מספק את זה. אז היו מאז לא מעט מקרים במשך אותם 70 שנה שאנשים חשבו שראוי להשתמש במילה שואה בשביל לתאר אותם. היו שואות שאנשים יצרו אותם, בין בביאפרה, בין ברואנדה, בין במקומות אחרים, הרשימה בסודן, הרשימה היא ארוכה ביותר. והיו שעות של הטבע, כמו הצונמי, רעידות אדמה ועוד. והמילה שואה שינתה קצת את משמעותה. היא כבר לא שם של שואת עמנו, אלא היא מתארת משהו זוועתי נוראי. אז משתמשים, זה ממש שואה. לא אשכח לעולם את היום שבו שמעתי ברדיו, פרשן של משחק כדורגל, מדווח מאצטדיון מה שקורה לקבוצה שלו, ומתאר את זה במונחים של מה שקורה שם זאת ממש שואה. כי הם חטפו הרבה גולים. זאת שואה? זאת בעיה של מילים. שמילים יש להם היופי של השפה, זה שהמשמעות תלויה בהקשר, והן חופשיות להידבק לכל מיני הקשרים, גם אם זה פוגע בהקשר. תיקחו את הביטוי פתרון סופי. כל מי שהיה שם
או שמע על זה, או קרא על זה, או מכיר אנשים שהיו שם ושמעו וקראו על זה. ברגע שהוא שומע את הביטוי פתרון סופי, הוא מיד באושוויץ. זה לוקח בדיוק על פי שנייה לנאורונים במוח, להקפיץ אותנו, לא חשוב איפה אנחנו כרגע, זה מחזיר אותנו לשם. אבל מה רוצה הגורל? הביטוי פתרון סופי, משתמשים בו גם בהקשרים אחרים. מורה לחשבון יכול לגמור פיתוח של משוואה, תוך כדי זה שהוא אומר, והפתרון הסופי הוא שני X פלוס Y. כי אף אחד לא אסר עליו להשתמש בביטוי הזה. זה לא רק רידוד, זה הופך לזילות. שישה מיליון. האם זה הרבה? מישהו יש לו דימוי אמיתי שממחיש מה הגודל, מה הכמות של האנשים שמדובר בהם? ושוב, אף אחד לא אמר שמאז אושוויץ, המספרים הם הולכים מאחד וכולי, מגיעים ל-5,999,999, מדלגים על השישה מיליון, כי זה תפוס, ואחר כך ממשיכים, 6,001,2,3, זה כבר לא משנה. זה לא תפוס. חברה ישראלית מוצלחת, כך קוראים בעיתון, החליטה להשקיע 6 מיליון במשהו. לגיטימי לגמרי. הבעיה היא שהעולם של הזיכרון שקשור לשואה תלוי במילים. לגמרי תלוי במילים. מה שאנחנו צריכים זה דימוי שממחיש את זה, והוא לא ניתן לשימוש בשום קונטקסט אחר. אני אתן לכם דוגמה של דימוי כזה, ברשותכם. תחשבו על אדם שתופס אדם אחר ביד, והוא תופס אדם שלישי ביד. ומתחילים ליצור שורה של אנשים שאוחזים ידיים, ולמען הפישוט מטר בסך הכל. כל אדם מטר אחד. ומתחילים בירושלים, ויוצרים את השורה, והשורה מתחילה לרדת מן ההרים, מגיעה לשפלה, ומגיעה לתל אביב, ועוברת את תל אביב, מתחילה להיכנס לים, וצולחת את הים עד לקפריסין, ומשם נכנסת שוב לים, ויוצאת בפיראוס, ומשם שוב צולחת את הים, ועוברת ברומא, וברומא לוקחת צפונה, וחוצה את האלפים כמו חניבל, וממשיכה צפונה. לאוסטריה, סלובקיה, פולין, עד לאושוויץ היא מגיעה. אותה שורה שמתחילה בירושלים, ומשם היא מסתובבת כל הדרך חזרה לירושלים. ויש לנו עכשיו מעגל של אנשים שאוחזים ידיים, תעשו חשבון עם מפה טובה, 6 מיליון. זה המספר. עכשיו, הדימוי הזה איש לא ישתמש בו בשום הקשר אחר, כי אין לו שום מובן
בשום הקשר אחר. מה יש למישהו מירושלים לחפש באושוויץ? לכן האתגר עוד לפנינו, למרות שאנחנו די מרוצים מזה שהחששות של השכחה ושל הרידוד הזה הנוראי לא התקיימו בינתיים, הבעיה העיקרית עוד לפנינו. ואנחנו לא מדברים על מה יהיה בעוד שנה, 5 שנים, 10 שנים, 20 שנה, אלא הרבה מאוד שנים. כן, סיפור יציאת מצרים מחזיק יפה מאוד, אבל זה סיפור הצלחה. זה סיפור טוב. יש לנו הגדה שאנחנו נהנים לקרוא בה ולשיר אותה, ויש לנו אוכל טעים שאנחנו אוכלים בליל הסדר. ולכן האתגר שלנו, אני צריך להגיד שלכם, של הדור הצעיר בוודאי, של הסטודנטים שנמצאים פה, זה לחשוב רחוק, ממש רחוק, על מה עושים, איך זוכרים, איך מגנים על הזיכרון, כדי שמה שקרה לא ישכח לעולם.